Tell me what do you see when you're looking at me? Whoa, whoa, whoa. On a mission to be what I'm destined to be. Whoa, whoa, hey, whoa. I've been through the pain and the sorrow, the struggle is nothing but love. Nothing but love. A soldier, a rider, a ghetto survivor, and all the above. Hey, all the above. All the above. All the above. הפרויקט הזה התחלנו לפני 7 שנים, והמשכיות מבחינתי היא מאוד חשובה. הדבר שמייחד את כל מי שמתעסק סביב המחנה הזה זה אהבת הכדורסל, וגם זו המטרה הראשונה, שתהיה חוויית כדורסל טובה. הרבה מאוד מהערכים שסופגים דרך הכדורסל ילוו את הילדים האלה לאן שהם לא ילכו בחיים. אני באה לפה כל שנה, וזה כיף גדול לבוא לפה. עובדים איתך מאוד ביסודיות, ומקדישים לך כל רגע פנוי, ורוצים שתמיד תהיה מרוצה מהאימון, וממש כיף פה. הרמה כאן והמקצוענות כאן היא מדהימה. בחיים שלי לא חוויתי דבר כזה, וכולם כאן מחוברים לקבוצות שהילדים מדהימים, ילדים איכותיים, ופשוט זה חוויה אחרת, באמת. ילדים מקבלים פה בעצם המון דברים בכל מיני תחומים, הרצאות תזונה, הרצאה של מאמן מנטלי, הרצאות של פסיכולוג ספורט, מיטב המאמנים, שחקנים, שחקני עבר שנמצאים פה ובעצם מקנים לילדים האלה את הערכים, את המקצוענות, את התשוקה לכדורסל, שזה בעצם הדבר שהוא הכי חשוב בגיל הזה. כיף פה, משחקים המון, הרבה אימונים, משתפרים, וטוב פה גם להיות עם כל החברים, ונחמד פה, ממש כיף. מבחינתי זה must להיות פה במחנה. אני עוד 2-3, הילד שלי יגיע לגיל 10, הוא יהיה פה גרנטי. All the above.